אצל מור אבא עליו השלום, כשהוא היה עושה סדר ט"ו בשבט, זה היה מביא פירות מיוחדים. כל מיני פירות מיוחדים, לא 30 מיני פירות, אבל פירות מיוחדים, שקודם כל גורמים שמחה בלב. אז היה אננס, היה נחשב, היינו אוכלים פעם בשביל אננס, או קוקוס, לא היה מצוי, הולכים למחנה יהודה, קונים את מהדוכן המיוחד, פירות מיוחדים, לט"ו בשבט, ומברכים אליהם, עומדים את ההלכות שלהם, דברי תורה, מדרשים, וזה לא היה ספרים של סדר ט"ו בשבט. והרב לא היה משתמש בספרים אחרים. היום יש ספרים חדשים, ברוך השם, ואני זוכר, עם השנים היו כאלה מביאים לו 30 מיני פירות. לא כתוב שצריך כתוב 30 מיני פירות, אבל אם יש, למה לא? היו מביאים, למה 30 מיני פירות? כי כתוב, רבי חיים ויטל מביא את זה, לא בהקשר לט"ו בשבט, אבל מביא דבר שאומר, יש ארבע עולמות, נכון? אצילות, בריאה, יצירה ועשייה, נכון? מוכר. אז הוא אומר, אני אקרא לכם את הלשון, הוא אומר, בכל אחד מהם יש 10 ספירות. פשוט, נכון? כנגדם הם הפירות, יש 10 פירות, סוגי פירות, שקליפתם אינה נאכלת, אלא תוכם, נגיד רימון, נכון, תפוז, קליפתו לא נאכלת, אבל התוך נאכל. והם כנגד עולם העשייה. ויש פירות שקליפתם נאכלת, נגיד הפרסק, אבל התוך לא נאכל. כן, זה נגיד הפרסק, שזיף, נכון, תפוח, כן. ויש פירות שנאכלים כולם, למשל, תות, תאנה, ענבים, נכון? הם נאכלים כולם. אז אומר, הראשונות שהקליפה בחוץ והפרי בפנים, זה כנגד עולם העשייה. אלה שהגרעין בפנים, כן, זה כנגד עולם היצירה, יותר גבוה, נכון? אלה שכולם נאכלים, זה כנגד עולם הבריאה. כנגד עולם האצילות, אין פירות, כי זה גבוה מאוד, מזה פתאום, בסדר, מה זה אומר לנו? למדנו, בסדר, מה יש בזה? קודם כל להבין שהפרי שאתה אוכל, שורשו בספירות, שורשו בקודש, שורשו במקומות עליונים. זה פשוט, מי שמתבונן זה פשוט. אבל אם אנחנו אוכלים בלי לשים לב, מה אומרים לך? שים את... תתבונן, תראה את ה... שים את הלב, כן? אבל מה הרמז בזה? אז מי שאומרים שזה רמז לאדם. אתם מכירים, פתח אליהו, הוא אומר, שמתבוננות במציאות, אתה מכיר את העולמות העליונים, כן? כי אם העולם הזה הוא שורשו בעולמות העליונים, אז אתה מסתכל בעולם הזה, אתה לומד למעלה, נכון? פשוט. אבל גם האדם הוא עץ השדה. גם באדם יש כאלה, יש כאלה שבחוץ הם קליפה. ובפנים הם טוב. ויש. זה עולם העשייה. עולם העשייה, תלפים רואה אדם, מחוספס בחוץ. כן? הרבה אנשים שעסקו ב... יישוב ארץ ישראל, כלפי חוץ היית חושב, אם אתה מסתכל להם בחוץ היית רואה קליפה. המפנים היה טוב. עליהם נשמה קדושה. בחוץ קליפה, בפנים נשמה קדושה. אני מספר את זה, זה פרי שבחוץ קליפה בפנים טוב. יש כאלה, בחוץ נראים טוב. אבל הלב לא משהו. בסדר, זה בסדר. ויש כאלה שגם בחוץ טוב וגם בפנים טוב. וזה עולם הבריאה, שהוא הכי קרוב לעולם האצילות. הכי קרוב. אז אדם שאוכל את הפירות יודע שיש גם את זה וגם את זה וגם את זה. כולם פירות ששורשם בקודש. אנחנו שואפים תמיד למשוך את הכל לעולם של הציבור.